דמי דף בית אמרנו במשנה החנוונין אין רשאי למכור דמי ככה למדנו במשנה אומרת על זה הגמרא חבריה בשם רבי לעזר הם אומרים דרבי מאירי זה המשנה שלנו היא שיטתו של רב מאיר שמה דרב מאיר אמר לו התירו למכור דמי אלא לסיטון מלבד סיטון זה זה שתמיד מוכר בכמויות גדולות ולכאורה מי שחולק על רב מאיר מה סובר הוא סובר שגם לכלווני התירו למכור דמי, זה אחריות של הלוקח לאסר. הייתי רבי יוסי, איך אתה אומר שהמשנה שלנו רב מאיר? והוא מתנית פליגה. למה? במשנה שלנו כתוב ואלו אינם המשפיעים במידה גסה שהם יכולים למכור דמי, כגון הסיטון מאותו מוכרי תבואה. אז הנה מביאים עוד דוגמה, מביאים מוכרי תבואה, זה כאלה שמוכרים חד פעמי בכמות גדולה. וגם כתוב את המילה כגון. משהו שזה רק דוגמה, יש עוד כאלה, הווי חורני, יש שיכולים למכור דמי. אז המשנה שלנו היא לא רב מי. ועל כוחנו מי שחולק על רב מאיר, גם מסכים שהחנווני לא יכול למכור דמי, אלא רק אלה שמשפיעים במידה גסה. אמר רב יוסי, אתה צודק. לא על הדה אמר רבי לעזה, הדה מילתא. שרבי אלעזר דיבר, הוא לא דיבר על המשנה שלנו. אז על איזה מקום הוא אמר שזה כמו רבני? אלא על הדדתני. כתוב בברייתא. במה דברים אמורים בזמן שהיה מוכר בחנותו? מה, מתי הקלו על הנחתום שלא יפריש מעשר שני? אלא רק תרומת מעשר וחלם. כשהיה מוכר בחנותו? ששם שומרי המלך מלכים בו וחובטים בו כדי שנקור בזוהר. או על פתח חנותו. אבל אם היה מוכר בפלטר, או בחנותו שהוא סמוך לפלטר, זה לא בפרסיה. מעשר על הכל, גם מעשר שני. אז עליה חבריה בשם רבי לעזר אמרו שהבריתא הזאת דרבי מאירי. דרבי מאיר אמר לו, לא התירו למכור את אלא לסיטון בלבד. היינו בזמן שהוא מוכר בחנותו. אומרת הגמרא, בוא נראה, היידן רב מאיר, איפה ראינו שכך רב מאיר סובר? עונה הגמרא, אי דתנינן לבטרה, במשנה שאחרי המשנה שלנו, מיד במשנה הבאה, כתוב כך, רב מאיר אומר, עת שדרכו למדד בגסה, אבל הוא מדדו בדקה, הוא המוכר הזה בדרך כלל דרכו למדוד בגסה בכמויים גדולות, ועכשיו הוא מדד בדקה, מה הדין? תפלה גסה לדקה. כיוון שכרגע הוא מודד בדקה, הוא חייב להסר. זאת אומרת שרב מאיר לא מסתכל על איך בדרך כלל הוא מוכר, אלא בפועל, אם כרגע הוא מדד בדקה, רב מאיר מחייב אותו. ככה במשנה מבואה. לעומת זה, תאנר רבחיה, כן. רבחיה, הוא חולק. הוא מביא ברייתא שחולקת, ואומרת ככה: עת שדרכו להימדד בגסה, ומדדו בדקה. אנחנו נגיד, תפלה דקה לגסה, וכמה שבדרך כלל הוא מוכר בזול, גם הוא פטור מלאסר את הדמי. וכן, וכאן, וכן זה כמו וכאן, פלטר מידה דקה. הפלטר שלא מוכר כל הזמן, אלא מוכר לפעמים, זה דומה לאחד שמוכר במידה דקה. ולכן, אם נלך אחר עכשיו, הוא לא יוכל למכור דמי וחנות, זה דומה למידה גסה. שבשניהם, גם במידה גסה וגם בחנות, מותר לו למכור דמי ומה כתוב? תפלה היא גסה לדקה. זאת אומרת, כמו שראינו במשנה, שרב מאיר הולך אחרי איך שהוא מוכר עכשיו בפועל, אם כרגע הוא מכר בדקה, הוא חייב להסר כי הוא מרוויח. אז כך גם פה, אומרים תפלה היא הגסה על הדקה. זאת אומרת שאם כרגע הוא ימכור בפלטר, אז הוא לא יהיה רשאי למכור את הדמי. למה? כי מי שחולק, הברייתא של הבכייה שחולקת על רב מאיר, מה היא תסבור כאן? שכיוון שבדרך כלל הוא מוכר בחנות, אז גם במקרה שהוא ימכור בפלטר, זה יהיה טפל לחנות, והוא יוכל למכור דמאי. ואם כתוב בברייתא שהוא לא יכול למכור דמאי, על כוח שהברייתא הזאת היא רב מאיר. עכשיו באים להסביר למה באמת מי שמוכר במידה דקה, חייב להפריש. יש בזה שתי דעות. חבריה בשם רבי יוחנן, הם מסבירים מפני התינוקות דלא יכלום תבל. מי שמוכר בכמויות קטנות, במידה דקה, באים אליו לפעמים לקנות תינוקות. והם יכולים לטעום ממה שמוכרים להם. אז כדי שהם לא יאכלו תבל, אנחנו אומרים למוכר, אתה חייב להסר. רבי לה בשם רבי יוחנן, הוא חולק על החברים הוא אומר רבי יוחנן אמר טעם אחר, מידה דקה, הואיל והמוכר משתכר, כיוון שיש לו רווח יותר גדול, המוכר מפריש. לעומת זה מידה גסה, הואיל והלוקח משתכר. הלוקח מפריש. אומרת הגמרא, יש מתניתא מסייע לדין, ומתניתא מסייע לדין. מתניתא מסייע לחבריה. שכתוב בברייתא ככה, רבי נחמיה אומר, עת שהוא טפל לדקה כדקה, ועת שהוא טפל לגסה כגסה. זאת אומרת, מישהו שבא למכור דקה, רובע רובע, והקונה אומר, תן לי עכשיו גם סיעה. היינו, נתן לו כמות גדולה, שזה כמות של גסה, אבל זה טפל לדקה. דינו כדקה, שהוא צריך להסם. ועת שהוא טפל הגסה, דינו כגסה. למרות שכרגע הוא מרוויח, הוא מוכר את זה כדקה. אבל כיוון שבדרך כלל הוא מוכר גסה, הוא פטור מלהסם. רגע, לכאורה למה? הרי כרגע יש לו רווח. זה מסייע לחבריה, שעתה אמור בגלל התינוקות. וכיוון שהוא בדרך כלל מוכר גסה, לא באים אליו תינוקות לקנות. אז גם כשהוא טפל לגסה, היינו, הוא מוכר בדקה, הוא יהיה פטור. אבל, לפי רבי לה זה לא מסתדר. מתנית המסייע לרבי לה, שכתוב כך, תני רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן אומר, מדד לו בדקה, חייב. אפילו לא מדדו, אלא סאה ורובע. אז על הסאה הוא באמת פטור, אבל צריך להסר אותו רובע. זאת אומרת, רבי שמואל בנו של רבי יוחנן בברוקה חולק על רבי נחמיה למעלה. והוא אומר, כיוון שעל הרובע הוא מסתכל, שיעשר, זה כמו רבי לה. אמר רבי זעירא, יש עוד נפקא מינה ביניהם, בין חבריה לרבי לה. חשבון שכר ביניהם, כשיש לו רווח, האם מחשבים את הרווח או לא. מדד לו סאה לעניין רווי. זאת אומרת, הוא מדד לו סאה בצורה... כמו שמוכרים רבעים, זאת אומרת שהוא מכר בצמצום, או שמכר לו את זה רבע רבע, זאת אומרת שיש לו רווח. הואיל והמכר משתכר, המכר מפריש. אבל הפוך, מכר לו רבעים לעניין שאה, הוא, הוא מכר לו רובע <coughs> רובע, אבל באותו עניין, באותה צורה שמוכרים שאה, היינו במידה קדושה בשפע, זאת אומרת שהוא הרוויח פחות. הואיל והלוקח משתכר, הלוקח מפריש. כך יצא לשיטת רבילה אבל לפי שיטת חבריה זה לא משנה, זה משנה האם תינוקות באים אליו או לא. עד כאן דף חוב ב.